מר אוחנה, איך שאתה לא שואל את השאלה, מצביע הליכוד ברובה מתנגדים לסיפוח, אגב הוא בצדק, כי סיפוח משמעותו, שאנחנו הולכים על מדינה אחת שבה אנחנו מסכנים את הרוב היהודי המוצק במדינת ישראל. אגב, גם נתניהו יודע את זה, ולכן הוא נמנע מלדבר על סיפוח או לקדם סיפוח במשך שנים. אפילו ביום ראשון האחרון הוא הוריד מסדר היום את ההצעה של חבר הכנסת קיש, שמדברת על החלת ריבונות, על ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון. זה קשקוש. הרי אין באמצע. אנחנו הולכים או להמשיך לקחת אחריות על 2.5 מיליון פלסטינים שיש בגדה, על כל המשמעות של זה, או שאנחנו הולכים על היפרדות מהפלסטינים. עכשיו, עוד דבר שאתה מטעה, חבר הכנסת אוחנה, הייתה צופי. אתה מדבר על חצי מיליון מתנחלים. כולנו יודעים שבין חצי מיליון המתנחלים האלה יש 400 אלף מתנחלים שחיים בגושי ההתיישבות, שעליהם יש קונצנזוס גדול בתוך מדינת ישראל, שבכל קונסטלציה שהיא יישארו בתוך הגבול הישראלי. ויש כ-100 אלף מתנחלים שגרים בקרב אוכלוסייה של 2.5 מיליון פלסטינים, ואין שום היגיון לסרטט את הגבול סביבם ולסכן את הרוב היהודי המוצק במדינת ישראל. רגע, אם אין מחלוקת על 400 אלף מתיישבים, אני מניח שזה גושי ההתיישבות, נכון. אריאל, גבעת זאב וכו'. אין מחלוקת. אז האם את מקבלת שאפשר להכיל את המשפט הישראלי לפחות עליהם? אם אתם הייתם אומרים היום שאתם מסתפקים, הימין הישראלי היה אומר, יש לנו תוכנית, התוכנית היא היפרדות. אנחנו נסיים את תוואי הגדר מסביב לגושים, ואנחנו נספח את מה שיש בגושים, אבל כל מה שמעבר להם, אנחנו משאירים את זה ליום אחד, הכרזת מדינה פלסטינית דמוקרטית לצד מדינת ישראל, כן. אבל אם אתם הולכים לעשות סיפוח בשלבים, והמטרה היא קודם כל לספח את היישובים היהודיים, ואחר כך לספח את כל השטח כמו תוכניתו של סמוטריץ', אז התשובה היא חד משמעית לא, כי הציונות האמיתית נמצאת היום אצל מי שמתנגד בכל מחיר לסיפוח ותומך בהיפרדות מהפלסטינים. אתם מוכנים לסכן בשביל מתנחלים משיחיים, הצד הקיצוני ביותר של ההתנחלות, אתם מוכנים לסכן את כולנו, את כל המפעל הציוני. כן, תגובתך מר אוחנה. אני אומר, יש גם הצעת חוק לסיפוח מעלה אדומים. אני גם חתום עליה. האם האופוזיציה תצביע בעדה מכיוון שאין מחלוקת על מעלה אדומים? איפה ההצעה הזאת? ושוב אני אומרת, אם תהיה תוכנית, יבוא ראש הממשלה ויגיד לציבור הישראלי, יש לי תוכנית. בתוכניתי אנחנו מכילים את הריבונות הישראלית על הגושים, אנחנו מסיימים את הגדר, אנחנו מפסיקים לבנות מעבר לגושים, אנחנו מפסיקים לתבוע ריבונות מעבר לגושים. בואו נדבר על זה, אבל זה לא התוכנית ששמתם. אתם דיברתם על סיפוח כל מרחבי ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון, זאת סכנת נפשות. זה אומר שאנחנו הולכים, אנחנו נפרדים מרעיון ההיפרדות, ומתחיל סיפוח זוחל לקראת מדינה אחת שמסכנת את כל האופי של המדינה הזו שאנחנו אוהבים אותה כמו שהיא. אני חושב שכבר נפרדנו מהרעיון המכונה בתור פתרון ההיפרדות, כי הוא גם פתרון לא אמיתי, הוא לא נכון. הוא היחידי הרלוונטי. הרי בכל תרחיש, רגע, הרי בכל תרחיש אנחנו נשארים כאן עם 20% חנין זועביז וג'מאל זחאלקה ובאסל גטאס. זאת אומרת, זה לא שהם שם ואנחנו כאן, כמו שנוהגים להגיד בסיסמאות הדמגוגיות. מה לומר על זה שאתה מכנה את כל ערבי ישראל חנין זועבי וג'מאל זחאלקה? הרי רוב הערבים הישראלים הם מתונים, והם במילא לא הולכים לשום מקום, אבל בוודאי שאין ישראלי שבירתי גם משפט סיכום שלך. אם ראש הממשלה רוצה לשנות מדיניות רבת שנים שאומרת שאנחנו הולכים לספח את יהודה ושומרון, נתכבד בשני דברים. בבקשה, אחד, לגשת לציבור הישראלי ולהגיד, להסתכל לנו בעיניים ולהגיד, אנחנו הולכים לשינוי דרמטי, ואגב לדעתי מחייב משאל עם או בחירות. ומצד שני, צריך לומר, עדיף שלא יעשה את זה בשבוע שבו כל התקשורת עסוקה בחקירות שלו, שבו הוא עושה קודם כל בהישרדותו האישית, כן. זה לא מתאים ולא ראוי, ואזרחי ישראל מגיע להם יותר מזה. גברתי.